יושב ראש המפלגה, חבר הכנסת אביגדור ליברמן ורעייתו אלה, מנכ"לית המפלגה, גברת אינה זילבר גרץ, חברי כנסת, ראשי ערים, שרים, חברי כנסת לשעבר, בעיקר כל הקהל הגדול והנפלא הזה, זה פשוט מרגש לראות אתכם כאן. את הפעילים הוותיקים, לצד המצטרפים החדשים שאנחנו מקבלים בזרועות פתוחות. באנו לכאן כדי לדבר על העתיד, אבל כמו שפתחנו, גם אני לא יכול להתחיל לדבר על העתיד, בלי להזכיר את היום הזה שגם נפתח בצמד המילים. הותר לפרסום שפיסלו לנו על עוד 3 לוחמים ולוחמת אחת שנפלו בהגנה על העם והארץ, יהי זכרם ברוך. לצערי, זה בהמשך לשנה האחרונה, שבה אנחנו משלמים מחיר דמים יקר, שהפך להיות שעון מעורר לציבור הישראלי כולו. שעון מעורר שהבהיר לנו, לכל אזרחי ישראל, שבעת הזאת, אל מול האתגרים שניצבים בפני מדינת ישראל, המנהיג היחיד שיכול להוביל את המחנה הלאומי, היחיד שיכול להוביל את מדינת ישראל לחוף מבטחים, לקבל את ההחלטות הנדרשות ולייצב את הספינה, זה רק מי שהיה כבר שר החוץ, היה שר האוצר, והיה שר הביטחון, ובקרוב בעזרת השם ובעזרתכם, יהיה גם ראש הממשלה הבא, אביגדור ליברמן. בשנה האחרונה, בכל מפגש של שני ישראלים, יש תמיד את השאלה הרגילה והסתמית לכאורה, שכולם שואלים אחד את השני, מה המצב? מן שאלה שבימים רגילים התשובה אליה מאוד מאוד קלה, אבל בשנה האחרונה, אני, כמו כל ישראלי ממוצע, מתקשה לעמוד על השאלה הזאת. אנחנו מטבענו אוהבים להיות אופטימיים, אבל המצב כרגע, איך אומרים, לא נותן סיבה לשיר. מדינת ישראל הפכה תוך זמן קצר תחת כהונת הממשלה הנוכחית למדינה שאיבדה את הביטחון לחלוטין. יורים עלינו מכל עבר, החל מהחיזבאללה בצפון ועד למיליציות מתימן, ואחרי הטבח הגדול שידעה מדינת ישראל, אחרי שכבשו לנו יישובים, רצחו, אנסו, שרפו, חטפו והשפילו מדינה שלמה, אנחנו צריכים שאת המושכות יחזיק מי שהבין מה שחמאס וחיזבאללה מכינים לנו ולא נפל לתוך אותה קונספציה שהיו שבויים בה ראשי המדינה והצבא גם יחד. לצערי, בנוסף למשבר הביטחוני הזה ובצילו, נכנסה מדינת ישראל גם לאחד המשברים הכלכליים הגדולים והחמורים שידענו. האינפלציה משתוללת, שהמשמעות של המילה המעצבנת הזאת זה פשוט יוקר מחיה. המחירים עולים ועולים, ועולים, והישראלי הממוצע יכול לקנות עם המשכורת שלו פחות ופחות ופחות. שכר חורת שמחייבת העלאת ריבית, שמובילה בכך שהאזרחים גם נחנקים תחתו להלוואות, המשכנתות ויוקר המחיה. אתם הולכים לסופר, ומחירי העגבניות כבר נוגעים ב-30 שקל לקילו, והסלט הישראלי הבסיסי נראה כמו סלט לעשירים בלבד. במקביל הנשק הישראלי מתכווץ, ההשקעות עורכות ופוחתות, פחות עסקים נפתחים, והעתיד הכלכלי גם הוא הופך למעובל. ובמקום השאלה הזאת של מה המצב, כבר שואלים כולם, מה יהיה? אז אני רוצה לנצל את הזמן הקצר שיש לי, כדי להגיד לכם מה יהיה כשאביגדור ליברמן ירכיב את הממשלה הבאה וינהל את מדינת ישראל. אז שיהיה לכם ברור, כשזה יקרה, יהיה כאן טוב. ואני אומר את זה בביטחון, כי ראיתי כבר את חבר הכנסת ליברמן מנהל משברים. ישבתי לציטוט כשהוא מכהן כשר אוצר ומוביל את מדינת ישראל לשגשוג, כי כשקיבלנו את המושכות של הכלכלה הישראלית לפני 3 שנים, קיבלנו גם אז כלכלה מבוסקת. איווט נכנס למשרד האוצר כשהגירעון של מדינת ישראל היה 144 מיליארד שקלים. האבטלה חצתה את קו 10%. ובסוף שנת 2022, מסרנו את המפתחות לממשלה הנוכחית, אחרי שאיווט פשוט חיסל את הגירעון הזה והחזיר את המפתחות של הקופה הציבורית עם 10 מיליארד שקלים עודף ושיעור אבטלה שירד ל-0. רק לפני פחות משנתיים, המגזין הבריטי המוערך ביותר בתחום הכלכלי, האקונומיסט, דירג את מדינת ישראל כאחת מארבע הכלכלות הצומחות ביותר בעולם. היום זה נשמע כמו מדע בדיוני.
אבל זאת האמת. וזה לא קרה מהאוויר. זה קרה משורה של החלטות שקיבלנו, שהובילו לפתיחת השוק לתחרות, להתייעלות בעבודת הממשלה ול-40 רפורמות משמעותיות במשק. לצערי, בשנה וחצי האחרונות עושים הכל הפוך. תוך שנה וחצי, ממשלת נתניהו ביצעה למדינת ישראל את השמדת הערך הגדולה ביותר שראינו. מחירי המזון מזנקים, ובתוכם ובראשם מחירי הפירות והירקות, אבל לצערי הממשלה הזאת נכנעה דווקא ללוביסטים של יוקר המחיה, ובמקום לפתוח את השוק היא סגרה אותו. אז כשאני הובלתי את הרפורמה בחקלאות, התחלנו את הצעד הראשון עם פרי פשוט שכולם אוהבים לאכול, אבל אף אחד לא יכול היה לקנות, כי מי יכול לקנות אננס ב-60 שקל לראש. ביטלנו חלק מחסמי היבוא, פתחנו עוד מדינות, הורדנו את המכס, וראו זה פלא. ניתן היום להשיג אננס ב-10-12 שקלים לראש. זאת רפורמה. אבל מה עשתה הממשלה כשהיא הגיעה? עסקה בלבטל את כל מה שעובד, ובמקום להפחית את המכס, העלתה אותו חזרה, במקום לפתוח את השוק, סגרה אותו, וביטלה גם את התמיכה הישירה שהייתה צריכה להגיע לחקלאים, שמגיע להם כל שקל של תמיכה ישירה על השמירה שהם עושים על הקרקעות. את המחיר משלמים אזרחי ישראל עם מחירים שקפצו ל-20-30 שקל לקילו עגבניות. וגם עכשיו לקראת ראש השנה, שר החקלאות סירב לאפשר יבוא. סירב לאפשר יבוא של דבש, כי מבחינתם בממשלה הזאת אין בעיה שצנצנת דבש תעלה 50 שקלים לקילו במקום 18 שקל, כמו שהיה כשאנחנו פתחנו את השוק. זאת הסיבה שצריכים כאן ממשלה שתוכל לקבל החלטות, שאולי יכעיסו חלק מקבוצות הלחץ, אבל יעשו טוב לכיס של אזרחי ישראל. ואני שומע את המונח ממשלת ימין מלא מלא הרבה פעמים. אז הממשלה הזו היא לא ימנית בביטחון, ואתם בוודאי תשמעו על זה, אבל היא גם לא ימנית בכלכלה. כי מה זה ימין כלכלי? ימין כלכלי זה אומר שיש לנו ממשלה רזה ואזרחים שבעים שמרוויחים יותר כסף. אנחנו קיבלנו בממשלה הזו ממשלה שמנה, והציבור הופך להיות יותר ויותר רעב. אז מגיע לנו כאן ממשלה שתוביל מדיניות כלכלית ימנית על מלא, שתפתח את השוק, שתסיר חסמים, שתוריד בירוקרטיה ותצמצם רגולציה, תפריח את המשק ואת הכלכלה. אבל כדי שזה יקרה, חברות וחברים, אנחנו זקוקים לכם. אנחנו זקוקים למשפחה שלכם, לחברים שלכם, לעוד ועוד אנשים שהצטרפו לתנועה הזו, שהמטרה שלה היא אחת, להחזיר את הצבע לפנים של מדינת ישראל. והתנועה הזאת שהולכת וגדלה, של ישראליות וישראלים, שאוהבים את מדינת ישראל, שנלחמים למענה כבר שנים ארוכות, התנועה הזאת מתחילה כאן, ואני רואה את הפנים האלה כאן. אני רואה את הפנים של אנשים שמאמינים שאפשר גם אחרת. שאזרחי ישראל רואים למנהיגות שפועלת למען העם ולא למען עצמה. שמנהיגות שמסוגלת לקבל החלטות גם בביטחון וגם בכלכלה. מגיעה לנו ממשלה שמבינה שאם כל המדינה במלחמה, אז גם כל העם צריך להיות בצבא. ממשלה שתחזיר את תושבי הצפון לבתים שלהם, שתוציא את מדינת ישראל מהבוץ ותאפשר לנו לענות על השאלה הפשוטה, מה המצב, גם בתשובה פשוטה, של הכל טוב ויהיה טוב. וזאת ממשלה שתהיה מחויבת קודם כל אליכם, ממשלה שמי שיקים אותה ויוביל אותה וינהיג אותה ויעמוד בראשה בעזרת השם ובעזרתכם, זה אביגדור ליברמן. תודה רבה.